אתמול, לאחר ניסיון המתקפה של חיזבאללה שסוכל על ידי צה"ל, נסראללה מחליט להציג נרטיב שקרי וטוען שהמתקפה הצליחה. حددنا هدفا اساسيا للعمليه وهي قاعده גלילות. בישראל לא דווח על פגיעה בבסיסים, ונראה שנסראללה מציג את מצג הניצחון השקרי כי הוא מנסה להכיל את האירוע, לרדת מהעץ. סעודיה, סוואעיליה, כולה כזב ודעאת כזבה. גם האיראנים מצטרפים לנרטיב השקרי. יושב ראש הפרלמנט האיראני התייחס לתוצאות המתקפה כתבוסה שמקבילה לתבוסתה של ישראל ב-2006. התגובות בלבנון לאירועי אמש לא איחרו לבוא. ראש מפלגת הגדודים הנוצרית מרונית, סמי ג'ומאייל, צייץ. לאחר התגובה והתגובה לתגובה והתגובה לתגובת התגובה, כבר ברור כי לכל הצדדים אין כוונה להרחיב את המלחמה. בהמשך הציוץ הוא קרא להפסקת אש. ולא רק ג'ומאייל. מתחילת המלחמה, מפלגת הגדודים הנוצרית מביעה בעקביות עמדה נחרצת נגד זליגתה ללבנון. כך הגיב לנאום עוד אחד מחברי המפלגה. חיזבאללה בארר אנו תנתהי, ولا اسرائيل بتقرر انتهي في في توتر كبير بالمنطقه علينا ضبط قرار سلم الحرب بيد الدوله اللبنانيه ولا اي مجموعه بتعتبر حالها مقاومه بتحط بتستعمل لبنان كمنصه صواريخ אז הנוצרים המרונים שפעם היו הקבוצה החזקה והשולטת בלבנון מפחדים שהמלחמה תחריב את מה שעוד נשאר להם מהמולדת. ואליד ג'ונבלט, מנהיג הדרוזים בלבנון, והפוליטיקאי הסוני הבכיר סעד חרירי בחרו בינתיים שלא להגיב. גם ברשתות הערביות נסראללה והמלחמה שהוא מחרחר אינם מקובלים על כולם. طلع قال بده يدمر مقر الموساد الاسرائيلي قامت اسرائيل نسرت له 1000 منصه صواريخ صف واحد. ועדיין לנסראללה יש בסיס רחב של תומכים, בעיקר בקרב העדה שלו, העדה השיעית. אתמול הם חיכו מדריכות למוצא פיו. دائما كلام السيء بيعطي معنويات. اليوم قال للناس كلها نحن ما بنسكت عن حقنا لانه ربينا هيك ونحن بهالحرب حتى وقف الحرب على غزه. אז נסראללה מנסה כנראה להכיל את האירוע למרות הפגיעה בכבודו שהגיעה לאחר המתקפה הכושלת. בלבנון רבים מתנערים מהמלחמה, אלא שלא בטוח שנסראללה הולך לוותר. واذا لم تكن النتيجه في نظرنا كافيه فسنحتفظ حاليا لانفسنا بحق واد حتى وقت اخر. גם מצידם של הפטרונים בטהרן נשמעו בינתיים מסרים מאיימים לצד ניסיון להרגיע. שר החוץ האיראני אומר, תהיה תגובה בעיתוי המתאים, ומנגד טוען שהאיראנים לא שואפים להוסיף מתיחות באזור.